הסיפור הוא באמת חלום של יהושע רוכברגר והעמותה שלו, שעבדו על העסק הזה כעשר שנים. אבל לפני שנה, בתיווכו, אני חושב, של שמשון הראל, הם הגיעו אליי למשרד וסיפרו על הרעיון, ומבחינתי זה, נדלקתי על זה מיד, מכיוון שיש כאן שילוב של שני דברים שחשובים לי. אחד, זה ערכי החברה שלנו. אחד מערכי החברה החשובים ביותר אצלנו זה עבודה עם הקהילה. ושתיים, זה היה כמובן העניין המקצועי. אז יש לנו פה מלונית, מלונית לב פטל, שתקרא לב פטל, ואני מקווה שתיפתח בעוד שנה וחצי, ואני גם מקווה שהיא תהיה ריקה כל הזמן. אני חשבתי שאני מכיר את מר פטל רק במלונות. עכשיו הגדיל לעשות שהוא דואג לילדים הסובלים, אשריך, זה דבר גדול מאוד, שיעמוד לכם לזכות עם כל המשפחה. אתה פה עושה חסד של אמת, לא רק עם הילדים, עם ההורים שלהם. כשעוזרים לילדים האלה, כשלוקחים אותם לטיול, כשנותנים להם איזה ימים, גם ההורים יש להם נשימה, יכולים לנשום, יכולים לנוע יום, יומיים, ולאגור כוחות חדשים כדי לחזור ולטפל בהם, וזה לא פשוט. ברכת השם תהיה על ראשכם, ויהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ירפא את כל החולים. רופא חולי עמו ישראל, ירפא להם רפואה שלמה, והבריאים השם יתמיד בריאותם ויתמיד בריאותכם, ונשמע ונתבשר בשורות טובות, ישועות ונחמות מארבע כנפות הארץ, ונאמר אמן. אני חושב שמה שקורה פה היום באמת מדבר על הבסיס של הישראליות, שזה הערבות ההדדית. ואנחנו פה בבית החולים נתקלים הרבה מאוד בצרכים, וזה שיש לנו שותפים לדרך מאוד מחמם את הלב. היום זהו יום חשוב ושמח לילדים, למשפחות ולנו, צוות בית החולים. מלונית זו אשר תוקם למען הילדים המטופלים ובני משפחותיהם הינה נדבך חשוב ומשמעותי בתהליך הטיפול בילדים המאושפזים, ותביא לשיפור ניכר באיכות חייהם שלהם ושל ההורים שלהם. גם לילדים המקבלים טיפול יומיומי קרינתי או כימותרפי, מלונית זו תקל מאוד, וכך תיתן אפשרות ללון במלונית ותחסוך מהם את הטרחה והסבל בטלטולי הנסיעה הלוך ושוב. זה ממש חלום שמתגשם. חשוב לציין שעמותת לב חש פועלת בבית חולים השונים ותורמת שנים רבות, הן במתנדבים אשר פוקדים את בית החולים ומסייעים בדרכים שונות לילדים, והן בכספים ובשיפור תנאי השירות של החולים ובני משפחותיהם. ולילדים היקרים, אני רוצה לאחל רפואה שלמה ובריאות מלאה, ובאמת שלא ידעו סבל. אורחים נכבדים, באמת קשה לי לעמוד ולדבר כאן, ובמיוחד קשה לתמצת שנים רבות של עשייה לנאום קצר. אני לא יודע איפה להתחיל. אנשים יודעים שאני שבועות, לא ידעתי מה אני הולך להגיד פה, וזה לא כתוב פה. אבל אני בעיקר רוצה להגיד לכם תודה. באמת נמצאים פה משפחה שלי, חברים, מתנדבים, ידידים רבים, אנשים שהולכים איתנו שנים רבות לאורך דרך ארוכה מאוד, דרך רצופת מאמורות, קשיים, אבל גם הצלחות. הגיעו פה מכל קצוות הארץ, אי אפשר לדמיין אפילו. ואולי במקום לדבר, באמת הייתי צריך לעבור אחד-אחד וללחוץ את היד ולהגיד תודה. ההצלחה להביא את החלום למציאות שייכת לך, ידידי דוד פטל. אני רוצה שוב לנצל את הבמה הזאת להודות לך ולמשפחתך על כך שבזכות הצטרפותכם, אני מפתיע אותך, הצטרפותכם למשפחת לב חש, אנחנו זוכים להקים את המקום החשוב הזה והנצרך הזה לילדי חיפה והצפון. ומילה אחרונה אני רוצה לסיום, לאישה אחת יקרה ואהובה, שהלכה איתי יד ביד להיות חלק מהדבר המופלא הזה, שנקרא עמותת לב חש. כשהכרנו זה היה בתחילת הדרך, ותמיד בא על חשבון הבית, על חשבון החופשות,
כל רגע בחיים זה איתנו, ורחלי, כמו שאמר רבי עקיבא, שלי ושלכם שלך. ויצליחו כולם בעזרת השם.